בעקבות ריבוי כמות ההתראות בתחום הפחה. מחוז ירושלים ערוך, מוכן, ראינו פה עבודה מקצועית של מבט 2000 ששולט על כל הסביבה הקרובה, הכוונה מקצועית לשוטרים שידעו לקלוט את החשוד וטיפול מקצועי נחוש שהביא לנטרול המחבל וסביר להניח מנע פגיעה באזרחים חפים מפשע. אנחנו נמשיך להיות באותה הערכות, באותה חידוד של השוטרים לכל אירוע, נשתדל להיות בכל המקומות הרגישים ולתת מענה לטובת שלום הציבור. אני רוצה לנצל את ההזדמנות להודות למחוז ירושלים על עבודה מקצועית, נחושה ובסופו של דבר מצילת חיים. שעות הבוקר המוקדמות לקראת 8:15, 8:20 הגיע בחור מוסלמי כבן 20, הגיע לשער שכם חיצוני ונכנס לכיוון העיר העתיקה דרך שער שכם. במהלך הכניסה שלו לעיר העתיקה אותו חשוד הוחשד על ידי מצלמות מבט 2000, על ידי הבנות שיושבות במבט 2000, וכל העבודה שלהם זה לנסות לאתר את החריג. הם יתרו את החריג, העבירו דיווח בגל לשוטרים שמוצבים על רחוב הגיא. השוטרים שמוצבים לרחוב הגיא, שוטרים כחולים ביחד עם ירוקים, קיבלו את התיאור לבוש של אותו חשוד. ברגע שהוא הגיע אליהם, יצרו איתו מגע, התחילו לבצע את הבדיקה שלו, שכללה בדיקת תעודת זהות ובידוק ראשוני. תוך כדי הבידוק הראשוני, הוא שלף סכין מאחד הכיסים, הסתער אל מול השוטרים, ניסה לדקור אותם, שוטר אחד הוא הצליח לדקור אותו. השוטרים שהיו במקום הגיבו בצורה מקצועית, בצורה מהירה, וסיימו את האירוע כמו שאנחנו מצפים מכל שוטרים שלנו לעשות באותה זירה.